הקרן לישראל חדשה ניסתה היום להתנער מהטיעונים שהעלה נגדה ראש הממשלה. לדבריהם, הם כלל לא פנו לממשלת רואנדה בסוגיית המסתננים, אבל במכתב שכתבו ארגוני זכויות אדם לנשיא רואנדה, הם קוראים לו בבירור שלא לקבל את מהגרי העבודה מישראל. ומי חתום על המכתב? כמה עמותות שמאל שמקבלות מימון? מהקרן החדשה. והגיע הזמן שנכיר מי זו הקרן החדשה, ושגם נפעל נגדה כדי לעזור למדינת ישראל להתמודד עם כל האתגרים שלה. בקרן לישראל החדשה טוענים שהם פועלים למען מטרות הומניטריות בלבד, ולא פוליטיות. גם האמירה הזאת דורשת בדיקה. הנה דברים שאמרה בריאיון לגלובס רחל ליאל, המנכ"לית היוצאת של הקרן: במצב נורמלי, האופוזיציה הפוליטית הייתה צריכה להיות בחזית. אבל בישראל אין אופוזיציה מספיק חזקה ובעל כורחנו מילאנו ואקום. נשיאת הקרן, טליה ששון, קוראת בריאיון עיתונאי לעצור את השתוללות הממשלה. הקרן לישראל חדשה תורמת גם סכומי כסף נכבדים לבצלם, לשוברים שתיקה ואפילו לארגונים קיצוניים כמו עדאלה, שפועל במוסדות הבינלאומיים נגד ישראל וסייע בעבר לניסיון. לתבוע קציני צה״ל בחו״ל. מדובר בקרן פוליטית זרה שפועלת במדינת ישראל כאופוזיציה גלויה ולוחמת. הדבר הזה הוא לא הגיוני, אין לזה מקביל ואח ורע בשום מקום בעולם שארגון פוליטי זר פועל מבפנים נגד מדיניות של ממשלה שבעצם מארחת אותה. בשמאל טוענים, הוויכוח על פעילות הקרן החדשה נועד לסייע לנתניהו להסיט את האש משינוי עמדתו. בנוגע להסכם עם האו"ם. נתניהו עשה טעות, הוא פספס את הבייס, ואפשר להגיד שכגודל הפספוס, כך גודל הפרסוס כדי לתקן את הטעות. כך או כך, אחרי שבעבר נתניהו התחייב לפעול נגד ארגוני השמאל והתמהמה, מעניין לראות אם הפעם הוא אכן מתכוון לא רק להצהיר, אלא גם לפעול להצהרת צעדיהם של עמותות, הפועלות לעתים לא רק נגד הממשלה, אלא גם נגד האינטרס הישראלי.